פסוקו של יום ליום העצמאות. שיר המעלות, בשוב אדוני את שיבת ציון היינו כחולמים. אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה, אז יום ירוב הגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה. הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים. שובה אדוני את שביתנו כאפיקים בנגב. הזורעים בדמעה ברינאי קצורו. הלוך ילך ובכו נושא משך הזרע. בו יבוא ורינה נושא אלומותיו.